ניצן כמובן גם נותנת מענה לכל מי שזקוק לתמיכה טיפולית רב-תחומית. בניצן חיפה גם עורכים מבחונים לאיתור לקויות למידה והפרעות קשב וריכוז לכל הגילאים. בניצן הכל באיזי. את עמותת ניצן חיפה הקמנו הורים, מתנדבים ואנשי מקצוע לפני 30 שנה. ככל שחולפות השנים, אנחנו מבינים עד כמה עוד ועוד אנשים מתקשים יכולים לעזר בנו. אנו מטפלים באוכלוסייה נורמטיבית לחלוטין, לצד אוכלוסייה עם מצבור קשיים. ניצן, זה לא מה שחשבתם. יש כאן חיים. חיים חברתיים! הצוות הכל כך אנושי והמקצועי שלנו מקבל את כל מי שפונה וזקוק לעזרה. אנחנו מספקים דיור קהילתי, הכשרה לחיים עצמאיים, קשת רחבה של אירועים חברתיים והעשרה תרבותית. כי צמיחה מתחילה בניצן חיפה.